שאני סימן אותו. האומנם עוד יבואו ימים בסליחה ובחסד ותלכי בשדה ותלכי בו כהלך אתה ותלכי בשדה הרטוב וירחב בך שקט כאור בשולי אנשים טיפשים. זה מוקלט, חברים. הבחור הזה הולך להיות אחד הכוכבים הכי גדולים שהוא בישראל. מדהים, מדהים. ברור, ברור. מקסים. זה אומנות, זה אומנות. השארנו אותו לך. אין ספק שזו הייתה תחילתה של ידידות מופלאה בין אביו לליונל, ואז הגיע שלב הדו-קרב. ליונל הכריז שהוא לא רגיל לעבוד עם אנשים וסיפר שהוא מפחד לקראת הקרב. בואו נזכר איך זה נגמר. You'll come back and you look around you One day in your life You remember the love you אני חייבת לציין שזה היה ביצוע מהפנט. אבל אלון, אלון הרס אותי, אלון נעמיס אותי עם הקול שלו, עם הנשמה שלו. לגבי ליונל, זה לא אמין בעיניי. זה גוון בהיר מדי של יהירות. אני הולך עם אלון. אני אמשיך עם ליונל. ליונל ניצח את אלון שר בדוקרב והתחיל לעבוד על ההופעות החיות. אביו שמח עליו שיעשה את העבודה והרפא. שתי הופעות חיות מותחות, בראשונה אתם השארתם אותו, ובשנייה, בואו נזכר. האמת היא, אני אדם שמתגבר, ורק מזה אני פוחד, ורק על זה אני חושב. יש אחד, והוא אצלי, זה כיף. וטוב כך, וטוב שכך. הכי הרבה קולות מהנבחרת של אביב קיבל... ליונל. גשם, רד כבר גשם, כי העיר כבר רחוקה, לא רוצה... שנים הכילו אותנו בבידור וקראו לזה אומנות וזה היה בעצם בידור
ולאונל ואנשים כמוהו מגיעים לכאן ומגישים לאנשים סוף סוף לפה אומנות. אני חייב להגיד שאני מתחיל להתרגל אליך. ליאונל ממשיך איתנו על פי בחירת אביו. מסובת מצפשע But I'm a creep And I'm a weirdo לאונל, אני לא יכול לבטא כרגע.